שלום וברוכים הבאים למסע אל גוף האדם מבית מדע בהתכתפות. היום אנחנו הולכים לראות את השפעת סיגריה על מערכת הנשימה שלנו. אנחנו לא הולכים לעשות ניסוי שבו אנחנו נושמים עשן סיגריה, אלא במקום זה אנחנו נראה את ההשפעה של הסיגריה על צמר גפן בתוך בקבוק. ניסוי הבקבוק המעשן. בבקשה. את תפקיד הריאות ימלא כאן הבקבוק. סיגריה כבר יש לנו. ואת ההשפעה אנחנו הולכים לראות על פיסת צמר גפן. אני עכשיו ארכיב את הניסוי שלנו. לקבלת אפקט מרבים, אני הולכת לחתוך את הפילטר, זה החלק הלבן שנמצא בקצה הסיגריה. הפילטר מסנן חלק מהעשן של הסיגריה. נכניס את הסיגריה בצד של הפילטר כלפי מטה לתוך בקבוק שחוררתי בו חור. ובתוך הבקבוק נמלא צמר גפן. אני דוחפת פנימה צמר גפן בכמות לא קטנה. אני רוצה לראות מה תהיה השפעת הסיגריה על הצמר גפן הלבן שאני מכניסה לתוך הבקבוק. עכשיו יש לי סיגריה בתוך הפקק של הבקבוק וצמר גפן בתוך הבקבוק. אני עכשיו הולכת להדליק את הסיגריה ולדמות את הבקבוק הזה לריאות. הדלקנו את הסיגריה ועכשיו אנחנו מועכים את הבקבוק כדי לדמות את פעולת הנשימה והנשיפה של הריאות. ראו. אני לא אפתח מיד את הבקבוק בגלל שהפקק עלול להיות חם בגלל הסיגריה, אבל אנחנו רוצים לראות את האפקט שהיה לעישון הסיגריה על צמר גפן שבבקבוק. נפתח אותו כעת ונשווה אותו לצמר גפן שלא עשינו בו ניסוי. תראו מה קרה לצמר גפן שישן סיגריה אחת בתוך בקבוק, לעומת צמר גפן חדש ונקי שהוצאתי מהאריזה.